היי, זאת הגרסה החווייתית יותר של מאמר שפרסמתי בלינקדין, למי שמעדיף את החפירות שלו עם נצנצים. בסוף המאה ה-19, מהנדס מכונות בשם פרדריק טיילור חקר איך המדע יכול לשפר את התפוקה של פועלים. למשל, התרשים הזה מסכם ניסוי שבו פועלים העבירו כמות פחם באמצעות עטי חפירה שונים. בהתחלה אנחנו רואים איך הזמן מתקצר ככל שהעט גדל, ולאחר שעברנו את שיא התפוקה, יעילות העבודה יורדת עם הגדלת הכלי, כי הוא נהיה כבד ומסורבל מדי. בצורה כזו הוא הסתכל על כל פרט ופרט בסביבת העבודה של הפועלים, ושיפר את תפוקת המפעלים במאות רבות של אחוזים. המחקרים האלה הניחו את היסודות להנדסת תעשייה ולהנדסת אנוש. ומכיוון ש-UX הוא פשוט הביטוי הדיגיטלי של הנדסת אנוש, אז גם אנחנו חייבים את קיומנו המקצועי במידה לא מבוטלת למר טיילור. כשהוא הוכיח שמשתלם כלכלית להתאים את הכלים ליכולות המפעילים במקום לצפות מהמפעיל להתאים את עצמו אל הכלי, הוא למעשה הכניס למשחק את המושג של ROI, החזר על השקעה. והראה ההחזר הזה יכול להיות מאוד גבוה כשאנחנו מבינים לעומק את המשתמשים שלנו, את תהליכי העבודה, המגבלות והמאפיינים שלהם. Fast forward אלינו. ה-R לא השתנה. כולם מבינים שחשוב להכיר את המשתמשים. אבל כל מי שניסה לקדם תהליכי מחקר בחברות יעיד שעומדים בדרכו אין סוף חסמים ארגוניים. התהליכים המחקריים נתפסים כארוכים, יקרים, מסורבלים, מעכבים את הפיתוח, דורשים לוגיסטיקה וגוזלים המון שעות עבודה של החוקרות והחוקרים. במילים אחרות, זה לא שה-R לא חשוב מספיק, פשוט ה-I גבוה מדי. אבל פתאום העולם שלנו השתנה. ה-AI נכנס לתמונה, והפך את כל תהליכי המחקר לנגישים הרבה יותר, זולים, מהירים וסופר יעילים. היום אנחנו מספיקים בשעה את מה שפעם היה לוקח ימים. ה-I קטן מיום ליום, ה-ROI טס לשמיים, ומחקר ה-UX הופך מהשקעה מהוססת ומותרות של קורפורט לתהליך בסיסי, משתלם, נגיש לכל חברה ורלוונטי לכל פרויקט. וכאן יש טוויסט בעלילה. בעקבות כל ההתפתחויות האלה, אנחנו רואים שהביקוש לתהליכי UXR עולה. למשל, לפי הדוח הזה בסמאשינג מגזין, 62% מהנשאלים העידו שהביקוש בשנה האחרונה גדל. עם זאת, באופן פרדוקסלי, הביקוש לחוקרים יהודיים דווקא יורד. לפי הדוח הזה של חברת User Interviews, 22% מהנשאלים מעידים שפיתרו אצלם חוקרי UX. שזה נשמע מאוד מוזר. הסתירה הזאת מוסברת על ידי תהליך שנקרא הדמוקרטיזציה של מחקר. שזאת תנועה שאומרת שכדי שלמחקר באמת תהיה השפעה, יותר אנשים בארגון צריכים לשלב מחקר משתמשים בעבודה שלהם. ותפקידם של החוקרים המקצועיים הוא לרכז את הנושא ולהנחות אותם מקצועית. כך שפעילות המחקר אכן מתפשטת. אבל מי שמבצע אותה בפועל הם לא חוקרים מקצועיים כבעבר, ולכן מספרם דווקא יורד. תהליך הדמוקרטיזציה הזה הואץ מאוד בזכות ה-AI, שיצר קומודיטיזיישן של המחקר, הפך אותו למוצר מדף, ובאמת הנגיש אותו לרבים בארגון. ולא רק שהוא הנגיש להם את המחקר, אלא הוא גם פינה להם את הזמן לעסוק בו, כי גם המשימות המקוריות שלהם מאוד התקצרו. תסתכלו כאן בדוח של אדובי. הם שאלו 1,147 מנהלים בכירים בעולמות העיצוב, מה היו היתרונות שהם חוו מה-AI בשנה האחרונה. וכמעט 50% העידו שזה פינה הרבה זמן לצוותים שלהם באופנים שונים. קרוב ל-40% נוספים אמרו שזה הועיל במידה בינונית, ופחות מ10% העידו על תועלת מועטה או אפסית. כלומר, זה מפנה המון זמן להמון אנשים. והנה עכשיו אפשר לפנות את הזמן הזה למחקר. התופעה הזו מורגשת הכי חזק ברמת הג'וניורס, ואנחנו רואים שמשימות המחקר הופכות לציפייה בסיסית במודעות הדרושים של פרודקט דיזיינרס, מה שלא היה נפוץ עד לפני שנים ספורות. זה לקט ממעבר על דף אחד של משרות בלינקדין. יש מעט מאוד משרות שבהן אין דרישה לשליטה בתהליכי מחקר. ושוב, לא מדובר בתפקידי מחקר, אלא תפקידי דיזיין. איחוד התפקידים שראינו לפני כעשור בין מאפייני UX למעצבי UI חוזר על עצמו, מוחק את ההפרדה שבין פרודקט דיזיינרס לבין חוקרי UX, ומייצר ג'נרליסטים ורסטיליים יותר, חמושים ב-AI. ובדיוק כמו בסיבוב הקודם, שבו ראינו אנשים מעדכנים את הטייטל בלינקדין בלי לעבור שום הסבה משמעותית ובלי באמת לשלוט בשני התחומים, כך גם הפעם. כמו שפעם היינו שומעים אני עושה UX על הדרך כי אני תמיד חושב על משתמשים, עכשיו אנחנו שומעים אני עושה מחקר על הדרך כי אני תמיד חושב על משתמשים. אבל עם AI גדול באחריות גדולה. ובעוד שהוא מהווה מכפיל כוח חסר תקדים בהכנת החומרים ובניתוח הממצאים, הוא לא מסוגל לבצע את עבודת האיסוף בפועל, למרות שכן, ישנם ניסיונות. ובעיקר, הוא לא יכול לתכלל את כל תהליכי המחקר, לעבוד מול בעלי עניין בארגון, ולקבל בשבילנו את ההחלטות המקצועיות. מה שמביא אותנו לנושא המקצועיות. כל מי שניסה להשתמש ב-AI בתחום ההתמחות שלו, כל תחום,
נתקל גם במקרים הבולטים של הזיות מוחלטות, שזה משעשע אבל לא מאוד מסוכן, אבל גם במקרים המסוכנים באמת, של תשובות שגויות שנראות הגיוניות ומשכנעות לעין בלתי מיומנת. UXR לא שונה מהבחינה הזאת. ה-AI יודע לחרטט יותר טוב מכל פוליטיקאי ואיש מכירות. מי שאין לו חשיבה ביקורתית, מקצועית, חדה ומשויפת, יתקשה מאוד להבחין בפאולים כאלה. מכאן החשיבות האדירה בלדעת להפעיל את הכלים האלה באופן מקצועי וזהיר, במיוחד כשזוכרים שממצאי המחקר משפיעים על הכיוון המוצאי של החברה. אבל מאיפה הידע הזה אמור להגיע? הרבה אנשים שמעולם לא חשבו על העניין מופתעים לגלות שמחקר חוויית משתמש הוא מחקר בבני אדם, כפרטים במקרה של מחקר איכותני וכקבוצות במחקר של מחקר כמותני. את סוג המחקר הזה לא מלמדים לא בבתי הספר לעיצוב, שמהם מגיע רובם המוחלט של העוסקים ב-UX היום, a.k.a. התקש"חים האהובים והיקרים, וגם לא בפקולטות להנדסה ומדעים מדויקים, שמהן מגיע רוב אנשי הפיתוח והפרודקט, שגם הם בסדר בגדול. כך שהדמוקרטיזציה של מחקר הביאה לכך שהמון תהליכי מחקר מתבצעים על ידי אנשים שמעולם לא הוכשרו לזה, תוך הסתמכות עיוורת על מה שה-AI יגיד. הטיעון, זה מה שהצ'אט אמר, חוזר על עצמו בדיונים מקצועיים שוב ושוב, בכל תחום אפשרי. ולרוב מאנשים שאינם מצליחים להגן על העמדה שלהם בצורה מבוססת יותר. התחום האקדמי שכן עוסק במחקר בבני אדם הוא מדעי החברה, פסיכולוגיה, סוציולוגיה, אנתרופולוגיה וחברותיהם לפקולטה. מתודולוגיית UXR היא פשוט המתודולוגיה הוותיקה של פסיכולוגיה ניסויית. ומי שמעוניין לעסוק במחקר משתמשים אחראי ולדלג מעל הבורות שחופר לנו ה-AI, חייב לשלוט ביסודות השיטה הזאת. אבל היום זה כבר לא מספיק. ה-AI שינה גם את כללי המשחק עצמם. רבות מהנחות העבודה שהתרגלנו אליהן ושמהן נגזר ספר החוקים משתנות. האם רעיונות משתמשים אוטומטיים שמתבצעים על ידי AI שניתן לבצע מאות ואלפים מהם הופכים את הרעיונות לשיטה כמותנית, לראשונה בהיסטוריה? מבחינות מסוימות כן, מבחינות אחרות לא. האם בכלל יש להם תוקף מחקרי? ואיך יודעים לבסס את זה? האם הקביעה ש-A/B טסטינג עושים רק על שינויים קטנים וממוקדים עדיין נכונה היום, כשאפשר לג'נרט ממשקים שונים לחלוטין בלחיצת כפתור ולהריץ קונספטים שונים זה מול זה בחינם? האם לגיטימי לזייף את הטראפיק הנחוץ לבדיקת A/B מהימנה באמצעות גדודים של משתמשים סינתטיים? במה ניתן לסמוך על משתמשים כאלה ובמה לא? התשובות לשאלות האלה לעולם לא יבואו רק מהתמקצעות ב-AI, משום שאינן חלק מהתחום הזה. הן דורשות שנבחן את יכולות ה-AI דרך המשקפיים של המתודולוגיה הוותיקה של מחקר חוויית משתמש. בדיוק כמו בכל תחום אחר, כדי לקבל מה-AI תוצאות איכותיות, אנחנו חייבים לדעת לשפוט אותן בעיניים ביקורתיות ומתוך היכרות עם איך שהדברים האלה פועלים בעולם האמיתי. רוצים זוג משקפיים כזה גם? הרשמו להתכונים כאן באופטיקה ויטליה ונשתדל לדאוג לכם.